כעיקרון, חלק גדול מהמסעדות חוזרות לשגרה כבר בקרוב. אני מניח שחלקם יפתחו היום, אבל חלק גדול יפתחו רק בשבוע הבא. עדיין יש פה הכנות רבות, יש פה צוות שצריך לקלוט, יש פה צוות שלא חזר. יש לנו היום, אנחנו נסים לעשות פליטה של מלצרים, הם מוצאים את עצמנו עם פחות מרבע מהצוות שלא נמצא. אז הקושי הוא קושי גדול, קושי אמיתי, ואנחנו צריכים למצוא לזה פתרונות. אני יודע על מספר מסעדות פה בעיר שכנראה לא ייפתחו בכלל, אחרי שלושה חודשים של חוסר תעסוקה או חוסר עשייה, חלק מהמסעדות פה ייסגרו. העיר עדיין לא מגיעה לתפוקה מלאה, היא לא מגיעה כמעט לתפוקה, כי כמו שאמרתי, בתי מלון חלקם הגדול סגור. לשמחתי הרבה, אנחנו בין המלונות הראשונים שנפתחים כאן באילת וגם בישרוטל בפרט, ועוד יותר משמח שיש לנו תעסוקה ל-250 עובדים כרגע שחוזרים לעבוד במהלך אחד. מעבר לזה שמלון היה סגור חודשיים, יש לנו כמובן את, כולם יודעים, את המתווה של התו הסגול, שאנחנו מחויבים ורוצים כמובן לעמוד בכל ההגבלים. זה לא פשוט, מצריך איתנו הרבה התארגנות, הרבה התמאה של נהלים חדשים, עמידה בכל הסטנדרטים שנדרשים, וכמובן אנחנו רוצים לרצות את אורחינו שמגיעים לכאן במיוחד לחג, ובפרט כמובן ליהנות מהמלון עצמו. והאתגר הגדול והלא פשוט הוא ליצור להם חוויה, וחוויה מהנה אחרי תקופה ארוכה גם עבורם. אנחנו מאוד מאוד מתרגשים ושמחים. אם פעם היו מדברים איתנו על הנעת גלגלי המשק, עכשיו אנחנו רוצים להתעסק בהנעת ההנאה של האורחים. אז הגענו לחג השבועות, חג הביקורים, ואין כמו המתנה הגדולה הזו לארח סוף סוף אורחים עם הנחיות חדשות של משרד הבריאות, אבל עם הרבה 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 אפשרות לתת ולהעניק בלוקיישן מדהים כמו הרברט סמואל הריף, שנמצא כבר על הים עם חדרים גדולים ומרפסת. דאגנו לערכות חיטוי של עבור כל אורח, דאגנו לכל מה שצריך כדי שאורחים ירגישו שאפשר ליהנות בבריאות מלאה ואיתנה. אז באמת ברגע שהאורחים נכנסים לנו למלון, קודם כל מבקשים מהם לשים מסכה, ואז הם נכנסים לעמדה הזאתי, שבעצם היא גם מצלמת להם את הפנים, והיא מכריחה אותם לשים מסכה, זאת אומרת, זה לא עובד ללא המסכה, היא מודדת להם את החום, ואז הם יכולים להמשיך לקבלה.